באתי עליכם היום כדי שיחדיו נבנה חיים חדשים, כדי לקיים את השלום. למדנו מן ההיסטוריה, אדוני הנשיא, כי המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע. While the delegations held many meetings at the lower level, Mr. Carter took charge at the top, beginning an intense series of meetings with the two leaders separately, and after 12 days of blackout, the compromises are now known. Let us pledge to make the spirit of Camp David a new chapter in the history of our nation. The Jewish people suffered much, and therefore peace to us is a striving coming innermost from our heart and soul. אני מביא לכנסת את בשורת השכנת השלום. פולשים המפלאים שהשקענו אתכם את השיבוב, אני מבקש אותך לשתוק. אני מבקשת להגן על ארץ ישראל מפני ראש הממשלה. עם אור ראשון החלו הדחפורים הורסים את בתי שכונת האיקסי. המגמה ליישר את ימית ולחסותה בחול, כשם שעשו לשאר יישובי החבל. אדון שוויט, צ'נסלר, נו, תסלחו לי רבותיי, אני באתי מן המחתרת הלוחמת, אני לא מפחד מפני אף אחד, אני אומר לו את האמת בפניו, אין לי שום סיבה לפחד, אנחנו ראינו את המוות לעינינו כל יום, אז כשהוא אומר דברים כאלה אני לא אשיב לו, אינני יודע מה שקרה עם עמי, אינני יודע מה שקרה עם משפחתי, אינני יודע מה שקרה עם אחותיכם ואחיכם, מה אינני יודע? הוא אחרי כל אלה יאמר לנו תקימו מדינה פלסטינית? כלומר תעמידו את 3.5 מיליון היהודים בארץ ישראל בסכנת מוות וכיליון? ואני לא אשיב לו? לא שיבותי לו כמו שצריך ידידי, אני לא מוותר אפילו על מילה אחת ממה שאמרתי, ואם יש כמה יפי נפש שככה יכולו לעקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום.